שלום לכולם, ברוכים הבאים. בשנים האחרונות חל גידול משמעותי בתוחלת החיים. מנתוני מפתח ומגמות בתחום הבריאות בישראל, לפי ה-OECD, אנחנו רואים כי תוחלת החיים בישראל עלתה למקום רביעי, כלומר 83.8 שנים תוחלת החיים שלנו בישראל, וזאת למרות שההשקעה בישראל בבריאות היא יחסית נמוכה. למה זה קורה? כי שיעור תמותת התינוקות נמוך בישראל בממוצע מהממוצע של ה-OECD, וגם שיעור התמותה ממחלות לב. לכן אנחנו רואים חשיבות גבוהה מאוד בהעברת מידע לשיפור החיים ולהתבגרות בכן. ובזכות זאת הבאנו את פרופסור יובל חלד, שכתב 2 ספרים בנושא לרעיון נוקב. מה שלומך? בוקר טוב. שלומי טוב, בוקר טוב דורית, בוקר טוב לכל הצופים, מאזינים. אז אנחנו רוצים לשמוע, קודם כל דיברתי על תוחלת החיים. אז כשאנחנו שומעים את הביטוי תוחלת החיים, האם זה באמת מדד אמיתי לאיכות החיים שלנו? אז באמת אנחנו עושים הבחנה. יש מצב קצת להגביר את הקול, או שאני רק אצלי? לא. אז אנחנו באמת עושים הבחנה בין תוחלת חיים, שזה בעצם משך החיים הממוצע באוכלוסייה נתונה מגיל הלידה עד התמותה, זאת תוחלת החיים, ולבין תוחלת הבריאות. ותוחלת הבריאות זה בעצם מושג קצת יותר עדין, הפכפך, שבעצם מודד כמה שנים מחיינו אנחנו חיים בריא. ולכן קיימת חשיבות גבוהה מאוד, קודם כל, לתת דגש על תוחלת הבריאות שלנו, כלומר לחיות יותר שנים בריא, וגם תוחלת הבריאות שלנו תאריך מן הסתם את תוחלת החיים. היום אנחנו יודעים שהמחקרים מלמדים אותנו שלמרות הערכה בתוחלת חיים, כפי שהצגת יפה קודם, אין הלימה בין הערכת תוחלת החיים באופן יחסי להערכת תוחלת הבריאות. כלומר, אנחנו חיים יותר שנים, אבל גם אנחנו יותר שנים, לצערי, חולים, תחלואות שקשורות גם בהזדקנות, ותחלואות שקשורות גם בהרגלים שאנחנו מאמצים בגיל צעיר, גורמים לנו ללקות במחלות כרוניות שקשורות לכלל מערכות הגוף שלנו. ועד כמה באמת אנחנו שולטים בגורל של הבריאות ואריכות החיים שלנו? זה לא הכל גנטי. אז אה, תראי, ההערכה היא היום שכ-30 אחוז, כ-30, 35% מהבריאות ותוחלת החיים שלנו קשורה להיבטים גנטיים, תורשתיים, שאנחנו לא יכולים לעשות הרבה כדי לשנות אותם. יש מושג שנקרא אפי-גנטיקה, אם תרצי נדבר עליו כמה מילים, אבל זה מוכיח לנו יש לנו עוד הרבה אחוזים, יש מתוך ה-70% שנותרו, משהו כמו 40-50% קשורים להתנהגות שלנו. יש מצב סוציו-אקונומי ויש שירותי רפואה ויש באיזה מדינה נולדים וכולי, אבל בגדול יש לנו השפעה מאוד מאוד גדולה על הבריאות שלנו ועל על תוחלת הבריאות וגם על תוחלת החיים, עד כדי כך שאני כחוקר, רבים אחרים גם טוענים, שאנחנו בעצם מקצרים את תוחלת הבריאות ותוחלת החיים הפוטנציאלית שלנו. אנחנו לא מממשים את מה שאנחנו יכולים, ואנחנו מעבר ל-83-84 שנים בממוצע שחיים במדינת ישראל כתוחלת חיים ממוצעת. ככל הנראה אנחנו יכולים להאריך את זה בין 5 ל-10 שנים. אנחנו עושים היום הפוך, אנחנו בעיקר מסתמכים על שירותי הרפואה, שהרפואה היא בעיקר מגיבה. הרפואה היא פחות יוזמת, היא יותר מגיבה. רוב האנשים מגיעים עם מחלות כרוניות אחרי שהם התפתחו כבר אחרי עשרות שנים, ואז הרפואה הקונבנציונלית, הרגילה, עושה עבודה טובה, אבל היא רק מגיבה. היא מטפלת בסימפטומים, אבל לא באמת מרפאה את המחלות הכרוניות האלה. והדרך הנכונה יותר
היא פשוט להתחיל לתחזק את הגוף שלנו מגיל צעיר, כך שפחות נצטרך ונשתמש בשירותי רפואה. רוב האנשים דורית קצת מתעלמים מההחזקה השוטפת של הגוף, הוא נתפס כקצת מובן מאליו, עד שהוא מתחיל לשדר לנו את הסימפטומים, ואז כבר לפעמים זה קצת מאוחר, ואז באמת נכנסות התרופות והטיפולים הרפואיים שהם טובים, אבל אנחנו יכולים לעשות יותר טוב מזה. בדיוק, בדיוק, זאת הסיבה שאנחנו פה, להסביר ולספר ולהראות שבאמת אפשר, זה בידינו. האמת היא, הזכרת באמת את נושא של, בדרך כלל אנחנו הולכים לרופא כשאנחנו חולים. אנחנו לא הולכים כמו ברפואה המזרחית שהולכים שם לרופא בשביל להיות בריאים, בשביל לתחזק. אז יש לנו מה ללמוד מהם. כן, ואני רוצה לומר שאת יודעת, ואני מלמד בפקולטה לרפואה, אני בוגר פקולטה לרפואה, אמנם אני מדען, אני לא רופא, אבל אנחנו יודעים את זה טוב מאוד, שרוב לימודי הרפואה מתמקדים ברפואה, הם פחות מתמקדים בבריאות. התפיסה הזו קצת הולכת ומשתנה, אני חייב לומר לך. הם נכנסים כבר ללימודי הרפואה, את הנושא של קידום בריאות ופעילות גופנית ותזונה, אבל זה עדיין לא מספיק, יש עוד הרבה מה לעשות בעניין. אני רוצה לתת שתי דוגמאות. אוקיי. מסת שריר למשל, וכוח שריר ידועים בקורלציה מאוד גבוהה לתוחלת חיים גבוהה יותר בגיל המבוגר. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על אנשים בני 70, 80 ומעלה, יש קשר ישיר וחיובי בין כוח ומסת השריר לתוחלת החיים שלהם. אותו דבר לגבי מושג שנקרא צריכת חמצן מרבית, או כושר גופני אירובי מרבי. כשתבדקי עם הצופים כמה מהם נשאלו על מסת השריר או הכושר הגופני שלהם על ידי רופאי המשפחה, תשמעי שזה מספרים מאוד נמוכים, אם בכלל. אני יודעת את והדבר התשובה. הזה נמצא בשינוי, אבל דורש עוד הרבה עבודה. אז בוא באמת נדבר קודם כל, מה הם שלושת הגורמים המרכזיים שמדענים היום יודעים בבירור שהם מקצרים את תוחלת החיים. אז קודם כל לגבי הסטרס הכרוני, עד כמה הוא באמת מסוכן, והאם יש עדויות ביולוגיות שמראות איך הוא פוגע במתח הנפשי ובבריאות שלנו. כן. אז אני רוצה ברשותך, לפני שנדבר על הסטרס הכרוני, לשים סיבה אחת שנקראת עישון. עישון, אנחנו כאילו עוסקים הרבה מאוד בקידום בריאות ופעילות גופנית ותזונה והפחתת סטרס, אבל שוכחים שהגורם ההתנהגותי מספר אחד לקיצור חיים הוא עישון. עישון זה משהו שאני יודע שנפשית, כל הנושא של התמכרות וכולי קשה, אבל חברים, הפסקת עישון פשוט מה זה? מאריכה חיים, כלומר מונעת את קיצור החיים, זה הגורם ההתנהגותי מספר אחד. עכשיו באמת אנחנו מגיעים לנושאים האחרים שקשורים באמת לפעילות, תת פעילות גופנית, אורח חיים יושבני, תזונה, כן, תזונה ממקור תעשייתי, תזונה אולטרה מעובדת והסטרס. עכשיו, לנושא של פעילות גופנית ותזונה, אם תרצי נדבר על זה אחרי זה, הסטרס הכרוני הוא נושא שקשה לכמת אותו באופן יחסי בכמה הוא גורם לנו לקיצור החיים, אבל בעצם יש לו מרכיב מאוד משמעותי, כי הסטרס הכרוני הוא פשוט גורם לנו, הוא משפיע על הביולוגיה של התאים שלנו. כאשר אנחנו נחשפים לסטרס כרוני נפשי, יש סטרס גם גופני ויש סטרס נפשי, ואנחנו נפריד ביניהם. סטרס כרוני גופני זה עבודה גופנית קשה, כמו אימון גופני מוגזם למשל, כן? סטרס כרוני גופני גורם לנו לשחיקה של מערכת התנועה שלנו וכולי. למרות שסטרס במידה הוא דווקא חשוב לנו. הספר הראשון שלי, בריאות מחוץ לאזור הנוחות, מדע ההורמזיס, בדיוק מדבר על סטרס בריא. סטרס בריא, המשמעות שלו לאתגר את מערכות הגוף שלנו. כדי לשפר את מערכות הגוף שלנו צריכים לאתגר אותם, אם לא נאתגר את השריר. לקצר. קצת, אם לא נאתגר את השריר, אם לא נאתגר את הלב, אם לא נאתגר את המוח, אם לא נאתגר את העצם, התאים יתנוונו ויזדקנו מהר. בן האדם נועד לנוע, הוא נועד להיחשף לחום, הוא נועד להיחשף לקור, הוא נועד לתנועה, ואורח החיים המערבי דווקא מביא אותנו לאורח חיים יושבני, עם תת חשיפה לסטרס פיזי, כולל השמש דרך אגב, כן? כולל החשיפה
לקרינת השמש שהיא מאוד חשובה לנו, כל עוד הסטרס הזה הוא נעשה במידה. כלומר, קור במידה, חום במידה, פעילות גופנית במידה, זה סטרס בריא. אגב, הצופים שיושבים ומקשיבים לנו עכשיו, הגלגלי המוח שלהם מסתובבים והם חושבים, ואומרים, רגע, מה זה אומר? מה אני אעשה עם זה? זה סטרס קוגניטיבי, והוא חשוב מאוד, מה שאנחנו קוראים לו ל-brain plasticity, לפלסטיות של המוח, למידה, מוזיקה, קורסים חדשים, שפה חדשה, לדבר עם אנשים קהילה, זה סטרס בריא למוח כי הוא סטרס שמאתגר. איפה הבעיה? הבעיה עם סטרס כרוני. סטרס כרוני הוא סטרס כזה שהוא גם במידה גבוהה וגם נמשך לאורך זמן, ואבולוציונית בין האדם לא נועד לסטרס כרוני. אנחנו נועדנו לאינטרמיטנט סטרס, סטרס לסרוגין, קצת חום, קצת חור, קצת מאמץ, קצת צום, קצת חיי חברה, קצת לא. סטרס כרוני, ומי כמונו במדינת ישראל יודע מה זה סטרס כרוני בשנתיים האחרונות, והמחקרים כבר מראים ויראו בעתיד את האפקט הזה של הסטרס הכרוני על פוסט-טראומה, על תחלואה, ואולי אפילו על תמותה מוקדמת של חלק מהאוכלוסייה. נדע את זה, ייקח לנו קצת זמן, אבל סטרס כרוני יכול להיות גם מקום עבודה רעיל, יכול להיות זוגיות רעילה, יכול להיות שכנות רעילה, יכול להיות אזור במדינה שגרים בו רעיל, יכול להיות, זה סטרס כרוני. סטרס כרוני זה משהו שאנחנו כל הזמן איתנו. אגב, גם מי שנמצא בכביש כמה שעות ביום, גם הוא נחשף לסטרס כרוני, וזה אחת התחלואות של העולם המודרני. יש שיגידו המחלה של האלף השלישי, מחלות הנפש, שחלקם קשורות, 20% מהאוכלוסייה בעולם המערבי לוקה באיזושהי מחלת נפש כזו או אחרת, וזה משהו שהוא קצת חמקמק, כי אגב אנשים לא מודעים לזה, הם חושבים שכולם ככה בסטרס וכולי, לא ישנים טוב בלילה, וגם לא יודעים על מה להתלונן בדיוק. זה לא שכואב לי הגרון, או שהשמנתי, או שכואב לי הבטן, ואני מבין שאני צריך ללכת לרופא. סטרס, לא תמיד אנשים מבינים שהם במצב של סטרס כרוני, ומכאן ההידרדרות, ופה זה אתגר מאוד גדול, איך אנחנו נמנעים מסטרס כרוני, איך מטפלים בו, אפשר לדבר על זה. אז הזכרת את הנושא של אורח החיים המודרני, על הישיבה הממושכת, גם החוסר שינה, התזונה המעובדת. האם זה משנה את רמת הביולוגיה שלנו, ממש ברמת ה-DNA? היום הרבה מדברים על זה. אז כן. בוא תרחיב על זה קצת. כן, אני רוצה להרחיב על הפתיח ברשותך. הטענה שאני וחוקרים שחוקרים את מה שאנחנו קוראים לו רפואה אבולוציונית, הטענה היא שבן האדם כיום באוכלוסייה המערבית לא חי לפי ספר הוראות היצרן שלנו. כלומר, בן האדם, אנחנו, ההומו ספיאנס, מה שאנחנו מכנים האדם הנבון, קיים באבולוציה משהו כמו 200 אלף שנים. אנחנו נקראים ההומו ספיאנס, קיימים כ-200 אלף שנים, אבל היו הרבה הומו באבולוציה, הרבה סוגי אדם. עד לפני 40 אלף שנה היה גם את האדם הניאנדרטלי, נשארנו אנחנו, אבל אנחנו זה תוצאה של התפתחות בת מיליוני שנים, שהביאה אותנו עד הלום. וכאשר אני מדבר על ספר הוראות היצרן שלנו, אני בודק לפי, כן, לפי הברירה הטבעית, למה שרדנו. הגנים שלנו, ה-DNA שלנו, הוא תוצר של ברירה טבעית של גנים שעברו מדור לדור ששרדו, ואני שואל איך הגנים האלה שרדו, כן? הגנים האלה, התכונות שמאפיינים אותנו זה תנועה, כן? זה אכילת מזונות אחרים לגמרי. 70% מהאוכלוסייה לא עומדים היום בהמלצות לתנועה של ארגוני הבריאות. אנחנו חיים אורח חיים יושבני שמזיק לנו. אנחנו אוכלים אוכל, מזון אולטרה מעובד, שלא נועדנו לאכול אותו. אני קורא לזה, זה מזון שהתחפש לאוכל. אלה קלוריות ריקות שמזיקות לנו. אנחנו נחשפים להרבה יותר סטרס כרוני, כמו שאמרנו, ממה שנועדנו. אנחנו לא רואים שמש, אפילו חיי החברה שלנו, רשתות חברתיות, קהילה. את יודעת שבארצות הברית מזהים היום שאחוז הבדידות, אנשים שמרגישים בודדים, הולך ועולה משנה לשנה. כלומר, האוכלוסייה המערבית, תראי, פיתחנו טכנולוגיות והגענו לירח ולחלל ויצרנו AI ויצרנו פילוסופיה ומדע וספרות ושירה, ויש לנו כל כך הרבה ידע, אבל לטפל בגוף שלנו אנחנו עושים הפוך. הפוך אנחנו עושים ודי מזניחים אותו, וחבל שאנחנו לא מנצלים את כל היכולות האלה כדי גם להטמיע את הנושא של הבריאות.
עכשיו, מה קורה כשאנחנו חיים במיסמץ', חוסר התאמה בין הגנטיקה שלנו, בין הביולוגיה שלנו, לבין התרבות הטכנולוגית שלנו? המיסמץ' הזה יוצר לנו נזקים בגוף שלנו. והנזקים האלה מתבטאים בין היתר בהפרעה לא ל-DNA שלנו, אלא לביטוי הגנטי שלנו. אנחנו קוראים לזה אפי-גנטיקה. יש לנו 20,000 גנים בגוף, שיש להם את התפקידים שלהם, יש להם את התקשורת ההדדית שלהם, וכאשר אנחנו מרעילים את הגוף שלנו באורח חיים לא בריא, אנחנו מפעילים מתג שמכבה גנים מסוימים שצריכים לתפקד ולהגן עלינו, והם מדליקים גנים אחרים, מרימים את המתג של גנים אחרים שהם מזיקים לנו. המיסמץ' הזה יוצר בעצם הפרעה אפי-גנטית. עכשיו, מה זה אפי-גנטיקה? זה מעל הגנטיקה. כלומר, אנחנו לא יכולים לשנות את ה-DNA שלנו, אבל אנחנו יכולים לשנות את הביטוי, את ההפיכה של ה-DNA לגן לחלבון, שם אנחנו משפיעים. למשל, כשאנחנו עושים פעילות גופנית, אנחנו מפעילים גנים, חלבונים, שמייצרים אפקטים אנבוליים, שמגדילים את השריר, שמחזקים אותו. כך זה לגבי הלב, כך זה לגבי העצם, כך זה לגבי חלבונים שמגינים על המוח שלנו. אבל אם אנחנו מעשנים וחיים בסביבה מזוהמת ואורח חיים יושבני ואוכלים אוכל שמזיק לנו, הוא עושה את ההפוך, כן? הוא מכבה את אותם גנים חיוניים וחיוביים ויוצר בעצם חוסר התאמה תאית שממנה מתפתחת דלקת, כן? ממחלות הזקנה, מתחילות מוקדם יותר, ובסוף מה שקורה זה שהגוף שלנו חולה צעיר יותר, ניזון מתרופות שמשמרות את הסימפטומים, ואנחנו חושבים שזאת הדרך, אבל לא. אנחנו יכולים לשלוט על הביטוי הגנטי שלנו באמצעות זה שנאמץ הרגלי חיים שקצת יותר דומים למה שנועדנו אליהם. אז אני לא מבקש מאנשים לצאת לג'ונגלים ולסוואנה ולהתחיל לצוד וללקט ולעבוד בחקלאות מבוקר עד ערב, אבל מי שיצר את מכוני הכושר והפילאטיס והשבילי הליכה וההליכת ניווט והצומות בין הארוחות, כן? לא צריך לאכול כל שעתיים ולצום מהערב עד הבוקר ולישון בחושך כמו שאנחנו נועדנו, כן, היום אנחנו המצאנו את האור, דורית, וזה שינה לנו את השעון הביולוגי שלנו, ואני אומר, השינה היום זה מדע מנומנם, לא עוסקים בזה, כן? כמעט 50% מהאוכלוסייה לא ישנה מספיק במדינת ישראל. וזה עוד אחד מהגורמים לתחלואה הזאת. אז זה מיסמץ', חוסר התאמה שמשפיע על המולקולות, על התאים שלנו. וההבנה של הדבר הזה, ואימוץ הרגלים קצת יותר מתאימים לנו, יכול לשנות את חיינו בצורה משמעותית. אז האמת היא שהזכרת, אפרופו תרופות, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת קשה, אבל יש שאומרים ששימוש בתרופות מסוימות לאורך שנים יכול לקצר את תוחלת החיים. האם זה אמת או זה מיתוס? תראי, ההגדרה הרפואית של תרופות, או תהליך ייצור תרופות אמור להיות כזה, שמאושר על ידי הגורמים המפקחים בעולם, אחרי מחקרים פרה-קליניים וקליניים וכולי, ושמבטיחים, בהקשר של תרופה, שמבטיחים safety, בטיחות, וגם מבטיחים את היכולת ריפוי. ארגוני הבריאות בעולם, ה-FDA וכולי, עוקבים אחרי התרופות האלה ועושים ניהול סיכונים לאורך שנים ובודקים את העלות תועלת של השימוש בתרופות. בכל תרופה יש תופעות לוואי, ואם לאורך שנים ארגוני ה-FDA וכולי מזהים שהתופעות לוואי או הסיכון של התרופה, והיו תרופות כאלה, גורמים לאפקט הפוך, אז הם פשוט מוציאים אותם מהשוק. תרופות נועדו לשמור עלינו, למנוע את הסימפטומים האלה שיגרמו לנו לתחלואה. אין לי כרגע יכולת להגיד לך על תרופה או תרופות מסוימות שנמצאו כמאריכות חיים, אבל אני כן, כמקצרות חיים, מה שכן מאריך חיים בתרופה זה היכולת שלנו לחיות עם הסימפטומים האלה לאורך זמן, וכמה התרופות עושות את מלאכתן נאמנה. אני באופן אישי הייתי מעדיף שהתרופה שתהיה תשובה קצת יותר רחוקה, בעיקר במחלות שבהן אנחנו יכולים למנוע או לדחות משמעותית את השימוש התרופתי,
כמו למשל מחלות לב, מחלות סוכרת, השמנה שנחשבת מחלה, ואפילו חלק גדול ממקרי הסרטן, ובטח ובטח הניוון של המוח, הדימנציה, שהיא קשורה לתהליכים מטאבוליים שעובר המוח שלנו כתוצאה מאורח חיים לא בריא. אבל יש משהו שכן אני רוצה להדגיש בנושא של תרופות. היום לפעמים יש תחושה שאין קייס מנג'ר אחד לתרופות, בעיקר לאנשים שצורכים יותר משניים שלוש תרופות, וזה די שכיח באנשים מבוגרים, שיש להם גם יתר לחזם וגם סוכרת וגם הפרעת קצב וגם דיפרסיה וגם אוסטאופורוזיס וגם השמנה וגם וכולי, ואז הם מקבלים, הם הולכים למומחה לחץ דם, הוא נותן להם תרופה, והם הולכים למומחה באוסטאופורוזיס, והם מקבלים גם איזשהו סטרואיד על זה, ומקבלים גם מולטי ויטמין למשהו, וגם לוקחים עוד אחד שיהיה, והשכן לוקח גם אומגה 3, והשכנה לוקחת ויטמין D, ואז אין מנג'מנט, אין ניהול של התרופות, ועשו מחקרים מאוד מעניינים, באו לאנשים מבוגרים הביתה, מומחים נכנסו אליהם הביתה בתיאום כמובן, וביקשו מהם להראות להם את כל התרופות שהם מקבלים, ועשו בדיקה ומסתבר שברוב המקרים אפשר לצמצם את התרופות ב-20-30%, או לטייב את הטיפול התרופתי כך שלא יהיה אוברדוז של תרופות שאחת סותרת את השנייה, או אחת מתוספת לשנייה. זה נכון אגב גם לנושא של תוספי תזונה. ניתן לך דוגמה. יש ויטמינים ותוספים מסוימים, כאשר הם נחוצים הם בהחלט יכולים להועיל, במידה והם נקנים ממעבדות מורשות שעושות את כל מה שצריך לספק את הוויטמינים והתוספים האלה. אבל לפעמים אנשים לוקחים תוסף וגם עוד תוסף, אבל בשני התוספים האלה יכול להיות שיש את אותו דבר. ואז יש לנו אוברדוז, מינון יתר לכן אני אומר, צריך שיהיה קייס מנג'ר אחד של הדבר הזה. ברוב המקרים זה רופא המשפחה, שיסתכל על התמונה הכוללת של התרופות, התוספים, הטיפולים שהאדם מקבל, ויעשה בהם סדר. ואם צריך, אז מתייעצים. גם הרופאים. נהדר. בהחלט אני רואה בעצה הזאת דבר מאוד חשוב, כי באמת אתה מספיק לעמוד חצי שעה, או אפילו רבע שעה בבית מרקחת, ולראות כמה אנשים המבוגרים יוצאים עם שקיות של תרופות, כן, כן. ושחלקן בהחלט אפשר לוותר. טוב, אז הבנו מה מקצר לנו את החיים, אבל אנחנו רוצים לעשות משהו אקטיבי, שיאריך לנו את החיים. אז תזונה, תנועה, שינה, חוסן נפשי. אז אנחנו רוצים לדעת, המחקרים האחרונים שמדברים, שהשינויים הגנטיים הם הפיכים, כמו לדוגמה הערכת הטלומרים, או תהליכי חמצון. אז בוא תספר לנו קצת על זה. אז תראי, זה מאוד מעניין. בספר השני שלי, עד מתי רק עד 120, שהפך להיות כבר סוג של רב מכר בתחומו, והוא נמכר היום כבר באנגלית וספרדית, דרך אמזון ועוד חברות אחרות בעולם. אני מדבר שם על מה שאנחנו קוראים לו סמני ההיכר של ההזדקנות. הרי כל הרעיון הוא, כל הרעיון הוא להבין כיצד אנחנו מזדקנים, מה המנגנון, ואם נבין את מנגנוני ההזדקנות, נוכל לייצר שיטות לעכב אותם. אני רוצה לטפס טיפה גבוה ולומר משהו לגבי ההתייחסות של הרפואה היום למחלות הכרוניות, שחלקן נקראות מחלות תלויות הזדקנות. אז קודם כל אני אגיד בצורה חד משמעית, הסיכון הכי גבוה לתמותה הוא הגיל. כן? מדברים על מחלות לב, חברים, הסיכון הכי גבוה למוות הוא הגיל. ככל שאנחנו מתבגרים, הסיכון למחלה ולתמותה עולה. יפה. במה אנחנו מטפלים היום, דורית? אנחנו מטפלים במחלות. אז באו חכמים ואמרו, רגע, אם רוב המחלות, כל המחלות הכרוניות שבסוף, כן, מסיימות את חיינו, פה מותר לדבר ככה, נכון? מחלות לב, מחלות מוח, כליה ולחץ דם וכולי, אלה מחלות שתלויות בתהליכי ההזדקנות. אנחנו מטפלים במחלה שהיא קיימת, לא מרפאים אותה. במה אנחנו צריכים לטפל? צריכים לטפל בהזדקנות. כי כשאתה מזדקן והטלומרים שלו מתקצרים, היכולת שלו, אנחנו יודעים היום שהיכולת של התא לפזר ממנו את תוצרי הלוואי שלו, כן?
מנגנונים בתא מזדקנים, ואז התא כשהוא מזדקן, הוא הופך להיות דלקתי, הוא נוטה לחלות, הוא גורם למחלה של התאים שסביבו, ולא סתם מחלות ההזדקנות או ההזדקנות עצמה נקראת תהליך של inflammaging. inflammation זה דלקת, aging זה הזדקנות. רוב מחלות הכרוניות הן קשורות בדלקתיות של הגוף שלנו, שקשורות בניוון התאי שנגרם עם ההזדקנות. אז עכשיו אנחנו מטפלים במחלות שהן כבר קיימות, אבל באו חכמים אמרו, רגע, אבל אם המחלות הכרוניות קשורות בהזדקנות, בואו ננסה לאתר את מנגנוני ההזדקנות, נטפל במנגנוני ההזדקנות של התא, ואז נמנע, נעכב לכל הפחות, כן, את המחלות הכרוניות. ושם עומד המדע היום. המדע היום מחפש, ויש לנו כבר, יש שיגידו 9, יש שיגידו 12 הולמרק, סמני היכר של הזדקנות, שאחד מהם זה קיצור של הטלומרים. הטלומרים נמצאים בקצה הכרומוזומים שלנו, ככל שאתה מתחלק, הכרומוזומים הם חלקים מה-DNA שקשורים לשימור של התא, הטלומרים מתקצרים, אתה נחלש, מתנוון, ובסוף מת. אז בואו נמצא שיטה לשמור על טלומרים טובים יותר, ארוכים יותר. בואו נמצא שיטה לשמר את התהליכים האפיגנטיים. יש לנו בתא איבר מעניין, עברון מעניין שנקרא מיטוכונדריה. המיטוכונדריה נמצאת בתאי הגוף והיא מפעל לייצור אנרגיה. כן? המיטוכונדריה משתמשת בחמצן ומייצרת ATP, מייצרת אנרגיה. המיטוכונדריה הזאת ככל שמזדקן התא, גם המיטוכונדריה מזדקנת, ולכן אנחנו מרגישים חסרי אנרגיה. ועייפים, ואתה לא מסוגל לספק לעצמו אנרגיה, אז הוא מזדקן וחולה. אז בואו חברים, נטפל ב-Hallmarks of Aging האלה. ובאמת העידן שאנחנו עומדים בפניו, כבר מנסה לייצר שיטות ביוטכנולוגיות, פרמקולוגיות, פרמקוגנטיות וכולי, שבאמצעותם נוכל לטפל, יכול להיות שנדבר על עריכה גנטית והנדסה גנטית וכל מיני שיטות שנמצאות היום ברגע זה במחקר. לא מזמן הייתי בכנס הכי גדול בעולם בקופנהגן שעסק בדיוק בזה, ובאמת אנשים מחפשים ברמה המולקולרית איך אפשר להגיע לכל אחד מהמנגנונים האלה. אבל מה מסתבר, דורית? מסתבר שכל ההמלצות שלנו על פעילות גופנית, על חשיפה מתונה לשמש, על קצת חום, על אכילה בריאה, כן? הם בדיוק משפיעים על אותם מנגנונים מולקולריים. כלומר, דורית, מה שאני רוצה להגיד, התרופה כבר בידינו. התרופה כבר בידינו, רק שהיא כמובן כנראה לא תספיק לנו לחיי נצח, אבל היא בהחלט יכולה למנוע את קיצור החיים שלנו היום, ולאפשר לנו עוד 5, 8, 10 שנים של חיים בריאים יותר, כי אותם מנגנוני הזדקנות שמחפשים היום תרופות ושיטות להתערב בהם, מסתבר ששינה טובה, הפחתת סטרס, חיי חברה, פעילות גופנית, מזון בריא מהצומח וקצת מן החי, מגוון ולא מעובד, הם מפעילים בדיוק את אותם מנגנונים שמשמרים לנו את תוחלת הבריאות ותוחלת החיים. אז זאת אומרת, ממה שאתה אומר, שהדברים די בידינו. זאת אומרת, בואו תקשיבו, לדעתי כל פעם לקחת איזה משהו אחד ממה שאמרת, וליישם אותו, אחר כך לשמוע את זה עוד פעם, וליישם את הדברים האחרים, בסוף אנחנו ניתן איזה תקציר, מה כן, צריך לעשות. אבל אני רוצה לענות על שאלה אחת חשובה. אם זה באמת בידינו, תראי, בוא נודה, האוכלוסייה, האנשים שמקשיבים לנו עכשיו, כן, האוכלוסייה באופן כללי היא אוכלוסייה משכילה, לכולם יש היום גישה, הם לא צריכים לשמוע אותי, הם נכנסים לגוגל או לצ'אט GPT או you name it, לוחצים שם מה זה מזון בריא, כמה פעילות גופנית לעשות, כמה שעות שינה בלילה, מה זה אורח חיים בריא. דורית, ב3 דקות יש לאדם מרשם גנרי אמנם, שלא בהכרח מתאים באותה מידה לכולם, אבל מה זה אורח חיים בריא? למה? יש לי קורס שלם באוניברסיטה, שאני מסביר למה אנשים לא מאמצים הרגלי חיים בריאים. בין היתר, תאמיני או לא, זה קשור באבולוציה שלנו. אנחנו נועדנו לנוע, כן, כמו שהסברתי קודם, אבל אנחנו עשינו תנועה כי היינו חייבים לנוע. הדיפולט, ברירת המחדל האבולוציונית של האדם, היא לנוח ולאגור אנרגיה, כן? כי ככה אנחנו שורדים יותר וזה לא השתנה.
ועכשיו ניצחנו את הצורך לנוע, אז אנחנו נחים, ולכן קשה להרים אנשים מהזה. אז הם צריכים להבין שהגנטיקה שלנו התפתחה בתנועה. אמנם זו הייתה תנועה שהייתה מחויבת לנו, אבל ככה הגנים שלנו, הם קמים בבוקר, הגנים שלנו, ומחכים שנצא לצוד וללקט, כי ככה אנחנו שומרים על הבריאות שלנו, כי ככה התפתחנו. אבל יש לנו את הצד השני שאומר תנוח והוא מנצח, ולכן זה לא, אגב, וזה האבולוציה. מה נגיד על זה שאנחנו הרבה יותר עסוקים מפעם, ואנחנו רצים אחרי הזנב שלנו בלחפש את האושר, כן, מדעי האושר, שזה משהו, מושג שאני לא מבין אותו. פרויד לימד אותנו על הנורמל unhappiness. חברים, שיהיה ברור, בן אדם לא נועד להיות מאושר כל הזמן, ממש לא, לא נועד להיות מדוכא כל הזמן, אבל אנחנו נועדנו להיות בתנודתיות כזאת. אנחנו לא נועדנו להיות מיליונרים ולחיות בנוחות יתר, וגם לא נועדנו לרדוף אחרי פרנסה ומשכורת וקידום בעבודה והדשא של השכן ופקקים והאוטו וכל 3 שנים להחליף ורשתות חברתיות שמרעילות לנו את המוח והנפש. כל הדברים האלה בעצם זה המיסמץ', חוסר התאמה שמפריע לנו לאוכלוסייה לאמץ את ההרגלים הבריאים האלה עליהם אנחנו מדברים. אכן, אכן. זה דורש יותר ממאמץ, זה דורש הבנה ולהגיד, אני עכשיו מתחיל בשינויים קטנים, אני לא מחר, את יודעת, אני נותן הרצאות הרבה, אני הפיזיולוג הראשי של מרכז מדיק לרפואת ספורט, אני פרופסור באוניברסיטה, אבל גם אני נותן הרצאות להרבה מאוד ארגונים וחברות, ולפעמים אחרי שאני נותן הרצאה על המוח הגמיש או על כל מיני דברים אחרים, שולחים לי האנשים בימים שאחרי זה, פרופסור חלד, נהנה מאוד מההרצאה, אחרי ההרצאה שלך נרשמנו לחוג ריקוד, קנינו גיטרה, התחלנו ללמוד שפה חדשה ונרשמנו לחדר כושר. לא, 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 חבר'ה. גם too much of a good thing, לאט לאט, שינויים הדרגתיים, תזונה להתאים, קצת יותר הליכה ברגל, להירשם לחוג, לפגוש חברים חדשים, קצת לעשות את השינוי עד שנגיע למצב שאנחנו מרגילים את עצמנו לאורח חיים בריא יותר, תקין יותר, ושנוכל להתמיד בו לאורך זמן. אה, אכן עצה נהדרת, ואני רוצה לדבר על עוד משהו במסגרת הדברים שמאריכים חיים. זה האם על השעונים הביולוגיים, האם אנחנו יכולים להחזיר את השעון הביולוגי אחורה, אבל באמצעים טבעיים? אז קודם כל, שעברנו לשעון חורף עכשיו, אז אנחנו חיים בשעון הביולוגי בו נועדנו לחיות, כן? השעון חורף, שאנחנו קוראים לו שעון חורף, שעון קיץ הוא מיסמץ', הוא לא אנחנו. בן האדם, כן, אתה יודע, מה זה חצות? שעה 12 בלילה, למה קוראים לה חצות? כי אמורה להיות מחצית הלילה. אנחנו בני האדם נועדנו ללכת לישון כשמחשיך, סביב 6-7 בערב, ולקום לפנות בוקר, לעשות מה שאנחנו צריכים, לצוד, ללקט וכולי. המצאנו את האור, המצאנו את החשמל, ואנחנו היום במקרה הטוב ב-10-11 בלילה הולכים לישון, וגם אז הסמארטפון לידינו, ונוער בעיקר קורא וואטסאפים בלילה וגולש. האור הזה, האור הכחול הזה, הוא משפיע על השפעת המלטונין שלנו, שהוא טריגר לשינה. ואז המוח שלנו הוא מבולבל, הוא לא יודע מה קורה איתנו, ואנחנו ישנים פחות ולא ישנים טוב, ואנשים אומרים, מה פתאום? אני כל החיים ישנתי ככה, אני יכול לישון 5 שעות בלילה ו4 שעות ואני בסדר. לזה קוראים במדע איפוס הבסיס. איפוס הבסיס זה איזשהו אימוץ דעה שזה הבסיס החדש שלי, כן? אבל הייתי הפיזיולוג הראשי של צה"ל בחיל הרפואה, והייתי מסתובב בקרב מפקדים בכירים, ואגב גם בקרב רופאים שעובדים תורנויות בלי סוף, והייתי אומר להם, תקשיבו, זה שאתם ישנים פחות בלילה, שעות ממה שנדרש מכם, זה שאתם חושבים שאתם ישנים ביום, זה מפצה על הלילה. זה שאתם עושים משמרות ארוכות, אני פיתחתי את מה שאני קראתי לו סימפטום האור הדלוק. מי שדלוק לאור יותר מאוחר בלילה, הוא נחשב שהוא עובד יותר קשה. אני עבדתי בלילה. אני לא ישנתי כדי לעבוד. חברים, אתם פוגעים בתפקוד שלכם. אתם פוגעים בתפקוד של הארגון. אתם מעגלים פינות. אתם מקבלים החלטות פזיזות יותר כאשר אתם לא ישנים מספיק. זה נקרא איפוס הבסיס. ואנחנו צריכים להבין שיש מושג שנקרא היגיינת שינה. מוזמנים להיכנס לגוגל, לרשום היגיינת שינה. יש שם 10 כללים של להמעיט בתזונה לפני הזה, מקלחת מים חמים, להחשיך קצת את הבית. מיטה נועדה ל2.5 דברים טובים שאנחנו אוהבים לעשות, בעיקר לשינה.
לעשות פעילות גופנית יחסית בשעות היום כדי להגיע ללילה מוכנים. אז כל הדברים האלה יעזרו לנו לישון יותר טוב. ולשאלתך, האם ניתן להזיז את השעון הביולוגי? התשובה היא קצת מאוד, כי הטיפוסיות שינה שלנו, השעון הביולוגי שלנו הוא גנטי, כן? יש טיפוסי יום, טיפוסי לילה, טיפוסי ביניים, יש מאריכי שינה ויש קצרי שינה, כך שאנחנו אומרים שההמלצה לישון בין 7 ל-9 שעות, זה נכון ל-80% מהאוכלוסייה, אבל חלק נדרשים ליותר מזה וחלק נדרשים לפחות מזה. כשאנחנו אומרים שצריך לישון בין 11 ל-6, 7 בבוקר, אז עבור 80% מהאוכלוסייה זה מתאים, אבל יש כאלה שהם מה שנקרא טיפוסי לילה, שהם מתחילים לתפקד, לזרוח, לפרוח בערב, אבל אי אפשר לדבר איתם עד למחרת בצהריים, אוקיי? ואגב, טיפוסי הלילה, אנשים שמתפקדים יותר טוב בשעות הערב ונוטים לקום מאוחר בבוקר, אלה אנשים שיותר קשה להם בחברה המערבית, שהיא עדיין חברה של 9 to 5, כן? וטיפוסי הבוקר, אלה טיפוסים שב5:30 בבוקר מתעוררים, 6 בבוקר, ב10 הם כבר סגרו את כל העניינים שלהם, התפקוד המיטבי שלהם הוא בבוקר, בערב כבר אין עם מי לדבר. אז תחשבי על אדם שהוא טיפוס לילה, שהוא מתעורר פיזיולוגית רק ב11, והוא נדרש להגיע לעבודה ב8, ללמד בבית ספר, להציג מצגת לבוס שלו, והוא עוד לא התעורר, וזו בעיה. העולם החדש קצת מאפשר את זה היום, מאפשר לאנשים קצת להתגמש בשעות שלהם, אבל אני כן רוצה להמליץ, אם מישהו בכל זאת הוא טיפוס לילה, וכל מי שמקשיב לנו יכול להגיד, כן, אני כזה, אני זה, כי מסתכלים שנים אחורה, זה לא מתחיל מהיום. טיפוסי הלילה, אם הם נקלעים לצורך, כן, לתפקד טוב יותר בשעות היום, מטעמי עבודה וכו', הם יכולים קצת להזיז את השעון. איך עושים את זה? אם אני רוצה לאמץ יותר טיפוסיות יום, טיפוסיות בוקר, כלומר להעיר את הגוף שלי יותר מוקדם, כן, בבוקר, ולהגיע ללילה יותר עייף כבר יותר מוקדם, יש 3 דברים שהייתי ממליץ לעשות. 1, חשיפה לאור השמש כמה שיותר מהר אחרי שמתעוררים, זה לחשוף את העיניים לשמש, לא להביט לשמש, אלא לצאת למרפסת, לצאת החוצה ל10 דקות, רבע שעה, ולהיחשף לאור השמש. זה מזיז את השעון הביולוגי שלי לכיוון הבוקר. הדבר השני, להקדים את ארוחת הבוקר. לאכול ארוחת בוקר מוקדם ככל הניתן, זה שוב מזיז קצת את השעון הביולוגי שלי לכיוון היום. והדבר השלישי, אם אפשר, זה לעשות איזושהי פעילות גופנית קלה במהלך שעות הבוקר או היום. כל הדברים האלה מסיטים טיפה את השעון הביולוגי אחורה לבוקר, והפוך, מי שרוצה דווקא לאמץ טיפוסיות אחרת, לילה, אז לקום יותר מאוחר, להיחשף לשמש יותר מאוחר, לאכול יותר מאוחר וכו'. זה קצת יכול להזיז את השעון. אפרופו פעילות גופנית, אז אני באמת אשמח שתסכם לנו סוג של איזה פעילות גופנית משפיעה על הארכת חיים, ומה זה בדיוק המינון האופטימלי לכל בן אדם, כדי שנדע מה הכי נכון לנו לעשות. כן, אני אתחיל מהסוף ברשותך. הסוף הוא שאנשים שחיים אורח חיים שנחשב יושבני, סוג של אורח חיים משרדי, כן, קמים בבוקר, יושבים על הספה, הולכים למשרד, תלוי בגילאים של האוכלוסייה כאן, נכנסים לאוטו, עולים במעלית, עושים מעט מאוד פעילות גופנית במהלך היום שקשורה קצת אולי בעבודה וחיי הבית, אבל לא יותר מזה. עבור האוכלוסייה הזאת, תוספת של משהו, של הליכה ברגל, כל יום או יומיים של 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, 2-3 חוגי ריקוד, כל מה שהם יוסיפו לתנועה, שימי לב, הוא פשוט יאריך להם את תוחלת הבריאות שלהם, ימנע מחלות, ישפר את הבריאות, ואפילו יאריך את תוחלת החיים שלהם, והשיפור בבריאות שלהם יהיה כ-20%, זה פשוט מדהים. כלומר, האפקט הכי גדול הוא אוויר ממי שלא עושה שום דבר, ועכשיו מתחיל לעשות משהו. עכשיו, קודם כל, מה זה המשהו האלה? מה 4 הרגליים של פעילות גופנית, פעילות גופנית שתורמת לבריאות ואפילו לתוחלת החיים שלנו? אני אגיד לך מה ההמלצות הבינלאומיות, ואני גם אגיד עם מה אפשר להתפשר פה. אז קודם כל אנחנו מדברים על 4 סוגים של תנועה שהם מומלצים לשימור הבריאות ותוחלת החיים של האדם. אחד מהם זה פעילות אירובית. פעילות אירובית זה כל פעילות שנעשית לאורך זמן ממושך של מעבר למספר דקות, שמשפרת את התפקוד של הלב והנשימה והשריר ואפילו המוח.
הליכה ממושכת, שחייה ממושכת, רכיבה על אופניים. זה יכול להיות החל מ10 דקות והלאה, זה יכול להיות 20 דקות, חצי שעה, 40 דקות, זה יכול להיות גם 10 דקות בבוקר, פעילות בעוצמה, עצימות בינונית לאורך זמן. הליכה, אנשים צעירים יכולים לעשות גם ריצה קלה. כל מה שאפשר לעשות לאורך זמן, פעילות אירובית, סבולת לב ריאה, מה שקוראים לזה. ההמלצות הבינלאומיות היום מדברות להגיע לסביב לפחות 150 דקות בשבוע, כן? 2.5 שעות בשבוע, לא כל יום. 2.5 שעות לפרוס את הפעילות הזו על שבוע, אפשר לעשות את זה כל יום כמה דקות, אפשר כל יומיים, רצוי לעשות את זה בתדירות גבוהה, אבל גם אם לא הולך בתדירות גבוהה ויש לנו רק סוף שבוע להכניס את זה, זה בסדר. עכשיו, האם כולם צריכים להתחיל עם ה150 דקות האלה? לא. זה איזשהו יעד שרצוי להגיע אליו, אבל כמו שאמרתי, עדיף קצת משום דבר, כן? אז מי שלא עושה שום דבר, להתחיל ללכת ברגל בערב, עם בן או בת הזוג, עם הכלב, ללכת לחוגי ריקוד, שזה אחד הדברים הנהדרים שיש, ללכת לקבוצות הליכה, ריצה קלה, כל הדברים, שחייה, אופניים, לקנות אופני כושר הביתה, ושלא יהפכו למטלה הבגדים הכי יקר בבית, אלא פשוט לעלות עליהם, רואים חדשות, לא צריך לראות חדשות. רואים איזו סדרה נחמדה, אז במקום לשבת על הספה ולאכול, אז פשוט לעלות על האופניים ולדווש קלות, כן, לדווש קלות, לא צריך יותר מזה. אז זה החלק האירובי. המרכיב השני שבו צריך לעבוד, ואגב, ככל שעוברות השנים אנחנו ממליצים עליו יותר ויותר, בטח לאוכלוסייה המבוגרת, זה אימוני כוח. אימוני כוח. ככל שהכוח שלנו, ככל שמסת השריר והכוח שלנו טובים יותר, חברים, תבינו, זה מאריך חיים, במיוחד לגיל המבוגר. ככל שאנחנו מתבגרים, גם הכושר הגופני האירובי שלנו יורד, וגם הכושר האנאירובי, או מסת השריר, הכוח שלנו פוחתת. התהליך הזה כשאנחנו מזדקנים בהקשר של השריר הוא בלתי הפיך. הוא נקרא סרקופניה, עיבוד מסת שריר, ואי אפשר לבנות את המחדש כי אנחנו מאבדים גם סיבי שריר, תאי שריר. ולכן חשוב מאוד כבר מגיל צעיר להתחיל להתאמן ולשמור על מסה וכוח שריר, וגם אף פעם לא מאוחר. אפשר להתחיל גם לעשות את זה גם בגיל מאוחר, כי כאשר יש לנו שרירים חזקים, אנחנו יכולים ללכת לבקר חברים, וקהילה מאריכת חיים. אנחנו יכולים ללכת לקניות, אנחנו יכולים להיות עצמאים, וכשאנחנו עצמאים אנחנו הולכים ברגל. והליכה ברגל משפרת את הלב, ואת הנשימה, ואת המוח, משפרת את התפקוד, העצמאות שלנו, את מצב הרוח שלנו. אז ההמלצות הבינלאומיות מדברות על פעמיים בשבוע אימוני כוח. מבחינתי המקום הכי נוח לעשות אימוני כוח זה חדר כושר. ללכת, לקבל הדרכה, להגיע 40 דקות פעמיים בשבוע, אימון קל ולעשות אימון כוח בחדר כושר. אפשר לעשות את זה גם בבית, יותר מסובך. דורש קצת יצירתיות, איך לעשות אימוני כוח. עכשיו, אימוני כוח זה לא לקחת משקל של קילו ולעשות ככה 30 פעם. כוח דורש אימון כוח, שאני עושה 10-12 חזרות וקצת קשה לי. זה הדבר השני, אירובי, כוח. הדבר השלישי, אימוני שיווי משקל, ובוודאי לגיל המבוגר. אחד מהדברים שאנחנו הכי חוששים מהם בגיל המבוגר זה נפילות. אנשים יכולים להיות בריאים מאוד, מתפקדים יופי, בגיל 80-85 פתאום נופלים, שבר צוואר ירך, סיבוכים שגורמים בהרבה מקרים עד כדי תמותה תוך כמה חודשים. לכן אנחנו לא רוצים ליפול. אחת מהשיטות להימנע מנפילות זה קודם כל לחזק את שרירי הרגליים, אני חוזר לאימוני כוח. הדבר השני זה לטפל בשיווי המשקל שלנו, לתרגל את זה. ופה אני הייתי מציע לקבל איזושהי הדרכה על אימוני שיווי משקל שעוזרים לנו להימנע מנפילות. בסוגריים אני אומר, לאנשים מבוגרים, להימנע משטיחים מחליקים בבית, אמבטיות חלקות, כבלים פרוסים, ללכת לישון בלילה עם איזשהו אור דלוק, שאם נקום בלילה לא ייפול וכולי. חשוב מאוד גם הדברים האלה. אז דיברנו על אימונים אירוביים, דיברנו על אימוני כוח, דיברנו על אימוני שיווי משקל, והבסיס הרביעי הוא טווח תנועה. גמישות. לשמור על גמישות פונקציונלית. לא צריך בשביל זה ללכת לשיעורי יוגה. באותו חדר כושר, אותו מאמן פרטי, אותו פיזיותרפיסט, שאני יכול לפגוש אותו פעמיים שלוש, שייתן לי שיעורי בית, שילמד אותי תרגילים שישמרו על טווח התנועה שלי הפונקציונלי, כדי שאם משהו נופל לי מתחת לספה, ואני כבר בן 60 או 70, אני אוכל להרים אותו. או אם אני בעצמי צריך לקום מהרצפה או לקום מאיפשהו, יש לי גם כוח וגם טווח תנועה. אז לשמור על תרגילי גמישות וטווח תנועה, אלה ארבעת הפילרים, ארבעת עמודי התווך
לפעילות גופנית בריאה, אימוני שיווי משקל ואימוני גמישות, גם לעשות פעמיים שלוש בשבוע, אפשר שוב לעשות את זה בחדר כושר, אפשר לעשות את זה מול הטלוויזיה, לקבל הדרכה. ורוצה לומר עוד דבר לגבי הנושא של פעילות גופנית. פעילות גופנית היא סטרס בריא לגוף שלנו, כלומר, היא אתגר שבעצם גורם לתאי הגוף שלנו להשתפר, להשתמר, האימון הגופני מגייס מנגנוני חוסן בגוף שלנו. כל עוד הוא נעשה, הפעילות הגופנית נעשית במידה שמתאימה למצב הפיזיולוגי, הבריאותי, לגיל של האדם. וזה מאוד חשוב לכן, בעיקר אנשים מבוגרים, בעיקר אנשים, בוודאי אנשים שיש לוקים באיזושהי מחלה שקשורה בסוכרת, יתר לחץ דם וכולי, מחלת לב בוודאי, לפני שנכנסים להליכה ברגל היא בסדר לכולם, כן? אגב, לעלות במדרגות הביתה, מי שיש לו מדרגות, לוותר קצת על המעלית ולעלות חלק במדרגות, לעשות את זה כמה פעמים ביום, חברים, מעריך חיים. אבל מי שרוצה באמת להיכנס, וכדאי, לאיזושהי מסגרת עצמאית או לא עצמאית של פעילות גופנית בגילאים היותר מבוגרים, שיש איזושהי מחלה, פשוט אני מציע קודם כל ללכת לרופא, לעשות אפילו איזושהי בדיקה ארגומטרית, לראות שאנחנו מתחילים את הפעילות הגופנית כשאנחנו לא מסכנים את עצמנו. ברפואה בשיעור הראשון אנחנו אומרים first do no harm, קודם כל אל תזיקו, כן? קודם לא להזיק, אחר כך כל מה שמעבר לזה יכול להועיל. קודם כל, זה היה מצוין. אני חושבת שזה באמת נתן הסבר גם מצד אחד מקיף וגם מצד אחד עשה סדר להרבה אנשים מה נכון לעשות ומה לא נכון. באמת תאמצו את זה כי זה בהחלט עובד. ואני רוצה עוד איזה משהו שלא דיברנו עליו עדיין, העניין החברתי והקשרים האישיים, האם יש לזה השפעה על איכות החיים שלנו ועל אורח החיים שלנו, או תוחלת החיים? פעם ניגש אליי סטודנט אחרי שיעור שדיברתי על תזונה ופעילות גופנית ושינה והתפקיד הפיזיולוגי שלהם, הוא אמר לי, תגיד, פרופסור חלד, מה הכי מאריך חיים, הפעילות גופנית, התזונה או השינה? אמרתי לו, חברים טובים. ולא אמרתי לו את זה כדי לעשות איזושהי השפעה יחסית של כל אחד מהם, אבל את יודעת, דורית, קהילה תומכת, שאגב יכולה להיות קבוצה של חברים, יכולה להיות בית כנסת, יכולה להיות זוגיות, יכולה להיות משפחה. זה לא חייב להיות 100 אנשים או 10 אנשים או 3 אנשים. זה קהילה תומכת, זה אומר שכבן אדם אנחנו רוצים שיהיה לנו מישהו שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לשטוח בפניו את רגשותינו וליבנו, אנחנו יודעים שנזכה לתמיכה, אנחנו יודעים שהוא בשבילנו שם, אנחנו בשבילו שם. עבור חלק מהאנשים זה קבוצה מאוד גדולה של חברים, החבר'ה. עבור חלק מהאנשים זה בן או בת הזוג, או חבר או חברה טובים, או אבא או אמא וכולי, וזה כמעט קשה לכמת, כמעט קשה לומר כמה הנושא הזה הוא חשוב, אבל אני אגיד לך מחקר, אחד מגורמי הסיכון המשמעותיים ביותר בגיל המבוגר לתמותה מוקדמת, הוא הבדידות שהתחלנו לדבר עליה קודם. את יודעת, הקורונה עשתה שפטים באנשים המבוגרים, שאמרו להם, תישארו עכשיו בחדרים שלכם, ואני וחבריי, מומחים רבים אחרים, ישבנו על מקבלי ההחלטות פה חזק מאוד, כך כדי שהסגר השני יאפשר לאנשים כבר להתראות ולצאת החוצה, והאנשים המבוגרים בעיקר סבלו מאוד מאוד קשה, כי בדידות היא מקצרת חיים. כי בדידות בדיוק כמו, היא יוצרת את אותו סטרס שמשפיע לנו על כל תאי הגוף. ואת יודעת, מחקרים מראים לנו שאנשים יש להם קהילה תומכת, הם בריאים יותר וחיים יותר. אתן לך דוגמה, אוכלוסייה מאמינה. אני לא רוצה לקרוא להם הדתיים והחילונים, כי אני לא בדיוק יודע מה זה, אבל אנשים שמאמינים, כן? אנשים שהולכים לבית כנסת, או למסגד, או לכנסייה, או לאיזשהו משהו יש להם אמונה משותפת במשהו, בסדר? אנחנו יהודים, קל לנו לדבר על בית כנסת, והאנשים האלה הם חיים יותר שנים. את יודעת, אנחנו מדברים על הקהילות בבני ברק, או במקומות אחרים במדינת ישראל, שהן לכאורה, הן יותר עניות, ומקבלות פחות שירותי רפואה טובים מטעמים של מצב סוציו-אקונומי, ויש להם יותר ילדים, ואפילו התזונה שלהם היא פחות טובה, אבל מסתבר שהם חיים יותר. אז יש שיגידו, בטח הם חיים יותר, הם מאמינים. אגב, גם לאמונה, כן, גם לאמונה במשהו יש חשיבות, כי כשאני מאמין
שלדברים יש סיבה, יש לה תכלית, כן? הם מקלים עליי. אנחנו לא שואלים, הם לא שואלים יותר מדי למה. יש סיבה לדבר הזה וזה מרגיע אותי. לכן אמונה, כן, למי שיש לו את האמונה, זה בהחלט משפר לו את הבריאות, והקהילה הזו, שאנחנו מגיעים לה, מי שמגיע לבית הכנסת, ויש לו את הקהילה התומכת, ויש לו את הרב, ועזרה הדדית, הם בהחלט. ולכן ההמלצה פה היא אה, אה, לאמץ חברים, אני קורא לזה הפרלמנט. אני רואה אנשים יושבים יחד, מבוגרים וגם צעירים, אני אוהב את זה כל כך, כי אני יודע שהפרלמנט הזה הוא יוצר להם תחושה טובה. אגב, הוא מפעיל את המוח, אבל אני רוצה להגיד אבל לגבי הפרלמנט. אנחנו לא רוצים לאמץ קהילה רק כדי להגיד שיש לנו קהילה תומכת. לפעמים הפרלמנטים האלה, גם הם יכולים להיות רעילים. למשל, אם אני יושב בפרלמנט פעמיים בשבוע בערב, ולא ניתנת לי זכות הדיבור, ומזלזלים בי, וכועסים עליי, ואני יוצא מהפגישות האלה ממורמר, זה לא הפרלמנט עליו אני מדבר. הפרלמנט שאני מדבר עליו, הקהילה, זה קהילה שאני מרגיש שהיא גם תומכת, גם יכולה לאתגר אותי מדי פעם, כן? אבל זאת הקהילה, זו קהילה בריאה, אוקיי? ואני בהחלט חושב שבעולם שבו אנחנו נוטים לאמץ אורח חיים יותר בודד, חיי קהילה מאוד מאוד חשוב. ולא קהילה, האמת, אין ולא על קהילה, הביחד. ולא קבוצות וואטסאפ, ולא קבוצות פייסבוק, שזה בסדר, אלא לפגוש, יש מחקרים שמראים שלראות פנים של אנשים, לראות פנים של אנשים משחרר לי אוקסיטוצין וסרוטונין ואנדורפינים. שיחה עם אנשים, שיחה נעימה עם אנשים, היא מחיה, היא פשוט מחיה. וזה גם עבור חלק מהאנשים, זה גם קצת לצאת מאזור הנוחות, ותזכרו את הספר שלי, בריאות מחוץ לאזור הנוחות. הימנעות, הימנעות היא מזיקה לנו. לא, אני לא אלך לזה, חברים, עוד פעם לראות אנשים, בואו נראה סרט, נהיה בבית. לא, תצאו קצת מאזור הנוחות, תיגשו לקהילה, תאתגרו את עצמכם קצת, וזה רק יעשה לכם טוב. נהדר, נהדר. אני כל כך מאמינה בביחדנס הזה, זה הכי כיף. לגמרי. עכשיו אנחנו במאה ה-21, והתפתחו המון טכנולוגיות חדשות, בין אם זה הבינה מלאכותית ורפואה מותאמת אישית, ניטור ביולוגי, וואו, מלא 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 דברים ומלא סטארט-אפים. איך לדעתך זה ישנה את הדרך בה נחיה ונתבגר בהמשך? וואו, שאלת מיליון הדולר. אנחנו בימים אלה, אני חייב לומר לך שיש יותר שאלות מתשובות. כן? אתמול התקשרה אליי בחורה נחמדה להציע לי איזשהו שירות ביטוח, אני לא זוכר מה זה היה, ואני כמעט סמוך ובטוח שהתקשר אליי AI. היום אני מסתכל על סרטונים בפייסבוק, אני לא יודע כבר להגיד מה נכון, מה לא נכון. היום סטודנטים שלי, אני יודע שחלק מהעבודות שאני נותן להם, אני יודע מי כותב אותם בעבודות האלה. זה לא כל כך זה ה-Chat GPT וכולי. אבל זה מה שנקרא use or abuse. יש לנו מערכת מדהימה, שהשאלה איך נשתמש בה עכשיו, כן? האם ניקח את המערכת הזו, שתסייע לנו לקבל החלטות טוב יותר, למשל, הבחנות רפואיות, למשל, התאמה תזונתית, אפיון של האדם לפי פרמטרים, למשל, קביעת גיל ביולוגי. היום יש לנו גיל ביולוגי וגיל כרונולוגי. גיל הכרונולוגי זה מה שכתוב לנו בתעודת זהות. גיל ביולוגי הוא המצב התפקודי, הבריאותי, הפיזיולוגי שלנו. יכול להיות אדם בן 70 עם גיל ביולוגי מבוגר יותר, גיל ביולוגי נמוך יותר. זה מה שחשוב היום, ובאמת עם אימוץ הרגלים בריאים מוריד לנו את הגיל הביולוגי. אז AI יכול לעשות את זה בצורה יותר קלה ומהירה. אני נותן לו X פרמטרים, והוא יכול להגיד לי מהר מאוד מה הגיל הביולוגי שלי ואיפה אני צריך לתקן וגם איך. אז מה שעושות המערכות האלה של הבינה המלאכותית, אם נשתמש בהן נכון ובאופן מבוקר, כי תזכרו של-AI, כן, יש לו טעויות. כי מה זה AI? הוא מקבל אינפורמציה מכל דבר, ולא תמיד האינפורמציה שיש ברשתות החברתיות היא נכונה. אז צריך עדיין בקרה ופיקוח. בהקשר הטכנולוגי, השימוש בבינה מלאכותית, השימוש בטכנולוגיה המתקדמת, ללא ספק שם אותנו בפני תקופה חדשה שכבר הולכת ומתהווה, של טיפול טוב יותר במחלות, של מניעת מחלות והבחנה טובה יותר של מחלות.
איך זה יעבוד בדיוק, קשה לומר. יש היום ויכוח גדול בשאלה, למשל, מי יקבל את ההחלטה הסופית. זאת אומרת, מגיע היום רופא לחולה, ויכול לתת את כל האינפורמציה של החולה לבינה המלאכותית, והבינה המלאכותית, עשו, בספר שלי יש פרק שאני מתאר שם, שנתנו לרופא, זה כבר היה לפני כמה שנים, כתבתי על מחקר שנעשה לפני כמה שנים, התקדמנו מאז, נתנו לסטודנטים במבחני הרפואה שלהם, בסוף הם עשו את זה מול AI, וה-AI בחלק מהמקצועות היה יותר טוב מהם במתן תשובות. אני עדיין שמרן קצת, והייתי משאיר עדיין את האדם. יש לנו עדיין דברים שאין ל-AI, איזשהו common sense, בקרה, פיקוח, רגש, ויש אומרים שגם את זה ה-AI יוכל לפתח בהמשך, אבל אני עדיין הייתי משאיר את האדם, לפחות בדורות הקרובים, כמישהו שמפקח על העניין הזה, אבל אנחנו ללא ספק נמצאים דורית במהפכה, שאנחנו קצת קשה לנו להבין לאן היא תיקח אותנו. האם היא תאפשר הארכת חיים? השאלה איך נשתמש בה. כן? יכול להיות שהיא תנוון אותנו עוד יותר. אני אתן לך דוגמה. המוח שלנו נועד לשנן. יש לנו מערכת זיכרון במוח, חלקה נמצא בזיכרון לטווח קצר, בעיקר נמצא בהיפוקמפוס, איזה אזור במעמקי המוח, והוא נועד לזכור. עכשיו, היום אנחנו כמעט לא צריכים לזכור שום דבר, כן? פעם, את זוכרת, אנחנו שנינו מדור שהיינו זוכרים טלפונים וכתובות, והיינו מנווטים, לא היה ווייז ולא כלום, היינו מסתדרים. היום אתה צריך לנסוע, אתה נוסע עם הווייז, אתה אפילו לא יודע לאן נסעת, אתה פשוט מגיע מנקודה לנקודה, אוי ואבוי אם מישהו ייקח לך את הסמארטפון, אתה לא זוכר איך קוראים להוא ואיך קוראים להיא ומה הטלפון. אז אני כן ממליץ לאנשים פה, אנחנו עוד לא בדור שבו אנחנו נשב בבית וה-AI ינהל לנו את החיים, לא יודע איך ייראה בן האדם כשזה יקרה, אנחנו עדיין צריכים לשנן, אנחנו עדיין צריכים לשמור על התפקוד שלנו, כדי שגם נדע להיזהר ולהישמר מההשפעות שאנחנו לא נמצאים בשליטתנו. אגב, אני רוצה להגיד במשפט אחד ולעזוב את זה, שב-7 לאוקטובר שמחנו מאוד על טכנולוגיה שאכזבה אותנו, וזה קצת איזשהו סתירה, כן? להגיד, כן, טכנולוגיה זה מצוין, אבל אמר לי פעם מישהו, אחרי ה-7 לאוקטובר, אומר לי, תקשיב, היה שם שומרים עם משקפת שהסתכלו כמו שהיה בתקופה שלי? כי אם היו שומרים עם משקפת, היו רואים את האנשים רצים וכו'. אז אני אומר, אין ספק שהטכנולוגיה תעשה לנו שינוי משמעותי. אגב, איך היא תשפיע על תוחלת החיים, אני לא יודע, אבל אני כן רוצה לומר לך את דעתי בעניין הזה. איפשהו אזור גיל המאה ה-20, השיאנית העולמית, תוחלת החיים המרבית של בן האדם הרשמית, היא של הגברת ז'אן לואיס קלמן, שנפטרה ב-97 בגיל 122 בפריז. מאז אף אחד לא שבר את השיא, היו כמה שעקבתי אחריהם שהתקרבו, 116, לא הצליחו לעבור את זה. ואני חושב שאזור ה-120 פלוס מינוס פלוס, כן, זה איפשהו שהגבול הביולוגי של האדם. הטכנולוגיות החדשות שיהיו קשורות ל-AI, להנדסה גנטית, לצ'יפים, לביוטכנולוגיה, הם ככל הנראה יאפשרו בדורות הבאים מהפכה גם בעניין הזה. השאלה שאני שואל, זה האדם שיחיה, אם יחיה עד גיל 150 ויותר מזה, האם זה יהיה אדם? האם זה יהיה אנחנו? אני סבור שזה כבר לא בדיוק יהיה אותו הומו ספיאנס, כי ברגע שנתחיל להשתיל צ'יפים פה וצ'יפים שם, ולהנדס פה ולהנדס שם, זה כבר לא יהיה אותו human being שהוא אנחנו, ואם הייתי רוצה לחיות הרבה הרבה שנים, זה בעיקר מתוך סקרנות, כדי לראות איך זה יהיה. כן, בדיוק חשבתי על זה גם. כן, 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 אנחנו שעוסקים בתחום הזה, זה הכי מסקרן אותנו. לגמרי. שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אותך, ההתמחות שלי זה טכנולוגיות רפואיות, בעיקר חלופה לתרופות, כי יש מצבים שאנשים לא יכולים לקחת תרופות, או שהם לוקחים יותר מדי תרופות, ולסימפטום אחר או בעיה אחרת אפשר לקחת דברים אחרים. אז אני רוצה לשאול אותך מה דעתך, האם טכנולוגיות כמו גירוי עצבי,
אור, הרבה מדברים היום על האינפרה-אדום, על החום, על טיפול באמצעות, במקום תרופות, במכשירים. האם לדעתך זה יכול להשפיע ביולוגית ולעזור לאנשים מסוימים? מה דעתך? תראי, זה כבר משפיע. אנחנו מכירים את הטנס, יודעים גם את המנגנונים, התרופות של גירוי עצבי, גירוי שרירי, שהן מפעילות את תיאוריית השער, מה שנקרא, שמונעת את הכאב. חום, פוטותרפיה, הוכח זה מכבר, לאור, לאינפרארד, הוא מרפא בדיוק, הוא פועל על אותן מיטוכונדריות, הוא מפעיל את אותם מנגנונים, האור הזה והחום, הם שניהם גורמי סטרס מתון שבעצם משפעלים תהליכים ביולוגיים בתאים שלנו, כן, שמשפרים את החוסן של התא, זה נכון לקור, זה נכון לחום, זה נכון להפעלה שרירית חשמלית, כמובן, כל הדברים האלה הם בהחלט נמצאים, אגב, חלקם בטיפול במכוני הפיזיותרפיה. הרפואה היא קצת אנכרוניסטית בעניין הזה, כי הרפואה מבוססת בעיקר על תרופות, אבל השיטות האלה הן בהחלט שיטות טובות. מה שכן, באמת הן מצריכות איזושהי מקצועיות, הן מצריכות שמי שצורך אותם, צורך אותם באמת מידי גורמים שמבינים מה הם עושים, ובעיקר יודעים להתאים אותם לצרכים של האדם, כן? והם בהחלט, אני בהחלט רואה בהם, אנחנו יודעים מהפוטותרפיה, השפעה על האור, השפעה על השרירים, השפעה על כאב, הם מכשירים שם גירוי חשמלי למיניהם, בהחלט מפחיתים כאב, יכולים להשפיע, כל עוד הם ניתנים על ידי גורם מוסמך שיודע מה הוא עושה ומתאים את זה לצרכים של האדם, אז התשובה היא בהחלט כן. אפילו על האסתטיקה של האור. אפילו על האסתטיקה של האור, לגמרי כן, לגמרי כן. אז האמת שהיה לי ממש ממש מעניין, ואני חושבת שזה נושא מרתק, ויכולתי לדבר איתך עוד שעות על העניין הזה. ולסיכום, אני אשמח ככה, אנחנו פה בפודקאסט הזה, מטעם חברת, בחסות חברת MDS פארם, ואני רוצה רגע קצת שתי מילים על החברה ומה היא עושה, ולהציג לכם איזה שני מוצרים בקצרה שכדאי להכיר. אז קודם כל חברת MDS פארם, חברה ותיקה של 30 שנה, שדווקא עוסקת בטכנולוגיות, בעיקר בטכנולוגיות, וקצת פיתוח של תוספי תזונה. עכשיו, מבחינת טכנולוגיות, אז יש מגוון רחב של טכנולוגיות שהן יכולות לעזור לנו אם אנחנו לא רוצים להיכנס לתרופות, אנחנו רוצים אפילו גם לשלב, זה לא חייב להיות במקום, זה יכול להיות לצד, כדי לעזור לנו יותר. לפעמים התרופות לא נותנות לנו את 100% פתרון, אז כן, אם אתם רוצים להתייעץ, אם לבעיה הספציפית שלכם יש איזושהי חלופה לא תרופתית, אז זה המקום לעשות את זה. ומבחינת תוספי תזונה, אז הם יצרו מגוון של תוספי תזונה, היות ואנחנו מדברים עכשיו על עיכוב תהליכי הזדקנות, אז שני מוצרים מאוד בסיסיים שיוצרו ופותחו בייחוד לעיכוב תהליכי הזדקנות. אז אחד זה הקולגנול, שזה קולגן, חומצה היאלורונית וויטמין C שעוזר להם להסתפק טוב בגוף, וזה משפיע גם על בריאות ומראה העור שלנו, כי עם השנים שלנו קולגן זה משהו שהולך ויורד, ופה יש לנו תוספת, וזה לא רק הקולגן, אלא זה גם המפרקים שלנו, בריאות המפרקים. והמוצר השני, זה נקרא בילייף, שהוא מוצר שמיועד לעזור לנו לשמור על בריאות הלב. יש שם תמצית רימונים, יש שם אוכמניות, הכל כמובן באופן טבעי, ויש שם חומר שנקרא רסוורטרול, שהוא, כשדיברנו על קיצור הטלומרים, הוא עוזר לנו בקיצור, בשמירה על, או עיכוב התקצרות של הטלומרים. הוא מופק מענבים,
ואם אתם רוצים לשמוע עוד מידע, אז כשמי שנרשם לשמוע את הפודקאסט הזה, אז הוא מקבל בתום הפודקאסט מייל עם כל הקיצורים, ואם רוצים ללמוד עוד, אז יהיה לכם גם על הספר של פרופסור חלד. יש למעשה שני ספרים, אז יש לכם שם לינק, שאתם תוכלו, מי שירצה וזה יעניין אותו, לרכוש לכם את הספר, ואם תרצו תוספי תזונה שקשורים, גם ללמוד יותר, גם לראות וגם לרכוש, אז יהיה לכם גם שם, וגם מי שיראה את זה אחר כך בהקלטה, ביוטיוב, אז יוכל להסתכל למטה, אני אשאיר לכם גם את הלינקים. אז אנחנו נענה קצת, נראה אם יש שאלות ונענה קצת לאנשים. אז כך, לדוגמה אני מקבל תרופה נגד כולסטרול, ונאמר לי שזה לכל החיים. מה אתה אומר על זה? אז תראי, אני לא מכיר את האדם, ובדרך כלל השאלה מה הסיבה לכולסטרול הגבוה שלו, יש מה שנקרא היפרקולסטרולמיה משפחתית, אנשים שיש להם כולסטרול גבוה, 80% מהכולסטרול שמיוצר בגוף שלנו, שיש בגוף שלנו מיוצר על ידי הכבד. בדרך כלל אנשים מכולסטרול גבוה שניתנת להם תרופה, זה אנשים שהם לוקים באיזשהו גורם סיכון נוסף לתחלואה לבבית או של כלי דם, כך שברוב המקרים אנשים שמקבלים כולסטרול, הם צריכים לקבל את זה כל חייהם. אין זה אומר שמתן תרופה לכולסטרול היא במקום שימור של אורח חיים פעיל ובריא. כן? להפך, מי שמקבל תרופה לכולסטרול, הוא צריך בהחלט, זה אומר שיש לו איזשהו סיכון מסוים לפגיעה בכלי דם, והתרופה לכולסטרול היא לא מספיקה. צריך לאמץ הרגלי בריאות, תנועה, תזונה וכולי. ואת יודעת, אני לא יודע את הפרטים, לאיזה רמות כולסטרול הוא קיבל את התרופה, אם יש לו גורמי סיכון אחרים, זה מול רופא המשפחה, אבל אני אומר, תרופה היא לא מבטלת את הצורך לאורח חיים פעיל ובריא. זו נקודה מאוד חשובה, שהרבה אנשים נוטים להתעלם מזה, לוקחים את התרופה, אכן המדדים יורדים, ואוקיי, אבל מה הביא לאותו מדד לעלות? אז כן חשוב לטפל במה שהביא לאותו מדד לעלות, וזה בדרך כלל ניתן לטיפול על ידי מעבר לאורח חיים בריא. אז המון המון תודה, כי יתר השאלות זה האם ניתן לקבל הקלטה, אז כך שאני רואה שיש עוד שאלה שהגיעה עכשיו. למי שעשה רילוקיישן לעיר זרה בגיל מבוגר, בו קשה ליצור קשרים חדשים. נכון שזה לא התחום שלך, אבל בכל זאת. אז קודם כל, כמי שחי מספר שנים בחו"ל, אז לוקח כמה שבועות ולפעמים קצת יותר, אפשר ליצור גם קשרים חדשים בעיר זרה. בני אדם הם אנשים סוציאליים, ותוך כמה זמן אני בטוח שתמצאו לכם שם איזושהי קהילה קטנה. זה יכול להיות זוג חברים, חבר, חברה, או משפחה. ואגב, שמירה על קשר עם הארץ, עם המשפחה, היא גם טובה, גם זה סוג של תמיכה. אבל אני בטוח שבמקום החדש תמצאו לכם גם קהילה תומכת. היא לא צריכה להיות גדולה, היא צריכה להיות חשובה ויקרה ללבכם. המון תודה, ואתם מי שירצה מוזמן כמובן לרשום לנו בקבוצה, ואנחנו נשמח לענות על כל שאלה. תודה רבה רבה, היה ממש מרתק, שמחתי. ושמחתי לארח אותך. ביי, בשמחה. כל טוב. ותודה, ביי. ביי ביי.